שלום לכולם. היום אנחנו נראה כיצד אפשר להיכנס למפגש סינכרוני באילומינט בעזרת שני הגלשנים פיירפוקס, שהוא על האש, וכרום של גוגל. ישנן בעיות קטנות עם אקספלורר 9 שאותן אני אדגים בהקלטה אחרת מאוחר יותר. אוקיי, כדי לבצע את הכניסה עליכם קודם כל לקבל במייל או בכל צורה שהיא אחרת את הכתובת לכניסה למופע הסינכרוני. הנה היא כאן למטה. ברגע שיש לנו את הכתובת הזו, או שבלחיצה עליה נכנסים ישירות אל המסך של הגלשן, או שניתן לבצע כפתור ימני ולהעתיק את הכתובת הזו של הקישור. ביצעתי העתקה. אני אגש כרגע לגלשן הכרום לדוגמה, נפתח אותו. הנה, נפתח לנו כאן את המופע החדש, כפתור ימני הדבק, ונלחץ על Enter. ברגע הזה שימו לב, נפתח החלון שמזמין אותנו לסשן. אני אכניס את עצמי כאורח עם השם שלי, נעבור לאנגלית ונקיש את הכתובת מייל שלי, הנה הוא כבר מזהה אותה, וכאן נקרא לעצמי בשם, בבקשה, ונלחץ פה מצד ימין לוג אין, כניסה. שימו לב כרגע מה יקרה עם גלשן זה שהינו כרום של גוגל. לחיצה, מתחיל להפעיל את האלמנטים של האילומינט, הוא חייב להתקין את הג'אווה. שימו לב מה יקרה, רואים פה למטה, יש לנו כאן את המופע שאומר עליכם לשמור את ה-JNLP של הפגישה, של המפגש. אני אלחץ על שמור, ברגע הזה הקובץ ירד, עליי ללחוץ עליו שנית והוא יפעל. הנה הוא כאן, מתחיל להיטען, ובואו נמתין כמה שניות ותכף ניכנס לתוך האילומינט עצמו. אוקיי, אני ממתין. אני יכול גם למזער את הגלשן אם אני רוצה, כדי שישאר רק חלון האילומינט, כי זה לא משנה. שימו לב אם אני ממזער או מחזיר אותו בעצם חזרה, זה לא משנה. האילומינט עובד ברקע למטה. הנה, כאן. אז נמתין כמה שניות, והנה החלון עולה. שימו לב, מבצע קישור, זיהוי, והנה אני בפנים בתוך האילומינט. ברגע שישנו סשן נראה כאן גם אנשים נוספים, כולל המודרטור, המרכז האחראי על כל הסשן שרץ. את הדבר הראשון החשוב ביותר שעליכם לעשות הוא כמובן לדאוג שהמיקרופון והאוזניות יפעלו כיאות. נלך לכלים, נלך לאודיו ואודיו סטאפ וויזרד, וכאן יהיה לכם את השלבים שאתם צריכים לדאוג להתקנת האוזניות והמיקרופון, וזה כבר נמצא לכם בתצוגה אחרת שהראו לכם איך לבצע את זה בשיטה הזו כאן. אוקיי, אני אסגור את המופע, אני אצא, סשן וליב, אני יוצא החוצה, סוגר, חוזר חזרה אל המסמך שלנו, ואני רוצה כרגע להדגים את ההפעלה בפיירפוקס. מה השוני בין הכרום לפיירפוקס? בואו נפתח את שועל האש, ניגש למופע חדש, כפתור ימני, הדבק, זה הכתובת של הסשן, Enter. גם כאן החלון הזה יופיע לנו, יבקש להכניס שם ואת המייל שלנו, אז אני אזין שוב את הכתובת מייל, ואני אכניס פה את השם מופע שבו אני יוצג כאן, ואני אלחץ על לוג אין. שימו לב שכאן קצת אחרת נראה ההתקנה של הג'אווה או ההפעלה שלה. מופיע החלון הזה. אני יכול לומר לו במיידית פתח באמצעות, ושימו לב ג'אווה, אישור, ייפתח כאן חלון, כולל כאן שהאלמנט עבד, אבל פה בשונה מהכרום אין צורך להפעיל, הוא כבר עובד אוטומטית. רואים, הוא עולה. אני אמתין עד שהמופע יעלה. שוב נראה את הזיהוי, את התקשורת, עם הכל תקין. כמה שניות, והנה שימו לב, זיהוי, ואני בפנים, וכרגע אני יכול בעצם לעבוד כמו קודם. הנה הוא מזהה אותי, שוב ללכת לכלים, לסידור של האוזנייה והמיקרופון, ואני בעצם מוכן לעבודה או לצפייה בסשן בתוך האילומינט. אז זה היה ההסבר לגבי הפעלת אילומינט בתוך גלשן כרום ופיירפוקס. תודה לכם.